שלום חברים, הפעם נדבר על עוד נקודת מבט לגבי יחסי עובד ומעביד. יש לך בן אדם עובד, יש לו בוס. אז יש הרבה מאוד דרכים איך להסתכל על הדינמיקה הזאת של עובד ומעביד. אחת הדרכים אומרת שאפשר להסתכל על זה כעל ספק שירותים. מה הכוונה ספק שירותים? העובד הוא מספק שירותים למעביד, לבוס שלו. זאת אומרת שאם אתה עובד עבור מישהו, אתה יכול לראות את עצמך כספק שירותים. אני מספק לו שירותים מסוימים. במקום שהוא ישלם לך תמורת חשבונית, הוא משלם לך במשכורת. אבל בסופו של דבר, אתה מספק לו שירותים. הוא לקוח שלך ואתה מספק לו שירותים. אותו דבר מהכיוון ההפוך. אם יש לך עובד, אתה יכול להגיד, אני הבוס שלו, אני מנהל שלו, אני הבוס שלו, הוא עובד שלי. אבל זה לא בדיוק כל האמת, כי במובן מסוים הוא ספק שירותים שלך, הוא מספק לך שירות. מה השירות שהוא מספק? אני לא יודע, הוא מספק לך שירות. במקום שהוא יספק את זה למישהו אחר, הוא מספק את השירות הזה לך, ואתה במקום לשלם לו תמורת חשבונית, אתה משלם לו בתלוש משכורת. עכשיו, ברגע שמבינים את זה, אז התפיסה משתנה, כי בעצם הבוס שלך הוא בעצם לקוח שלך, שאתה מספק לו שירותים, והעובד שלך הוא בעצם ספק שמספק לך שירותים. ואז כל מה שנכון לגבי עבודה עם ספקים, כל מה שקשור לעבודה עם ספקים נכון גם לגבי מערכת יחסים של עובד מעביד. ותחשבו על זה. מתן נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך לנהל עובדים, ניהול עובדים, מערכת יחסים של עובד מעביד, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.